זיכרון יקר, כותבת קרן דור בשירה הרגע. מזל טוב. הצטרפת רשמית למנצחי הרגע במילים. ואני מאחלת לך להישאר אמיצה או לכתוב. לצפון חיוכים שאינם נגמרים לעולם ודמעות מלוכות מנשוא. נקרא לכם קטע מתוך הפרוזה של קרן, פרוזה נהדרת ונפלאה בעיניי. קטע שהזכיר לי ימים אחרים שבהם כתבתי אני את זיכרונותיה של סבתא דינה שלי, כפי שקרן תיארה, בכאב גדול, אך אפופת שלווה. קרן כותבת לאמא שלה, מלאה תקווה לטוב ומלאה תקנות בלתי פוסקת. תקשיבו. אני אשמח אם נשאר חברים. נעשה לספוקר רוס. ינבד אותי? אנחנו נעשה, תגידי שזה ספונטני. זה ספונטני לגמרי. אבל אני נותן כזה בטוחה. אבל הם נוסעים ביחד. יש לי קרה קטע, רק תתני לי את זה. היומן, היומן. אגב, מאוד נהניתי מהשיר הראשון, אתה יודע שזה השיר האהובה של אשר רייך, השיר המהמם. זה היה גלוז מתאים עכשיו. עכשיו הוא יפה, אבל גם...